טוב רבותיי, יותר משנתיים המצרים זורקים את התינוקות ליאור, וכמובן הם זורקים רק את הזכרים כדי למעט אותם, למה פרעה יש לו חלום שעומד לו בראש, והוא חייב למצוא את המושיע של עם ישראל. אבל כידוע אין עצה ואין תבונה נגד השם, אז התהליך המופלא של לידת משה רבנו, זה ממש פלא פלאים לקרוא את זה במדרש. אמרם, הוא היה גדול הדור, ואמר לאשתו, ליוכבת, אמר לה, תראי, פרעה גזר לזרוק את כל הזכרים. כל ילד שנולד, הורגים אותו. אז בשביל מה אנחנו נשואים? בשביל מה נשואים? ילדים לא היו, יזרקו אותם ליאור, לשווא אנחנו המבלים. לשווא אנחנו מביאים ילדים לעולם. מה עשה? הוא גירש את אשתו יוכבד. זה גדול הדור, עושה דבר כזה. הלכו אחריו כל עם ישראל, גירשו את הנשים שלהם. באה הבת שלו הקטנה, הייתה בת 5, מרים. היא באה אליו, אומרת לו, וכידוע על מרים כבר מקטנותה שרתה עליה רוח הקודש, והיא ידעה שמולידם של עם ישראל עתיד להיוולד בבית הזה. ואמר לו, אבא, אני יכולה להגיד לך משהו? אמר לה, בוודאי, ביתי, מה את רוצה להגיד לי? אמר לו, תשמע, אתה יותר גרוע מפרעה בשלוש דברים. ככה היא אמרה לו, אמר לה, בואי נשמע. אז היא אמרה לו, תשמע, אתה, פרעה גזר רק על הזכרים. אתה, במה שעשית, גזרת גם על הזכרים, גם על הנקבות. זה אחד. דבר שני, הגזרה של פרעה היא רק לעולם הזה. כי ילד שנולד כבר בעולם הזה, יש לו עולם הבא. אבל אתה גזרת גם על העולם הזה וגם על העולם הבא, כי הילדים בכלל לא יגיעו לעולם הזה, אז גם העולם הבא לא יהיה להם. אז זה הדבר השני. והדבר השלישי, ואולי הכי גרוע, היא אומרת לו, פרעה זה רשע. הגזרות שלו ספק מתקיימות, ספק לא יתקיימו, בעזרת השם יהיה בסדר, אבל אתה גדול הדור, אתה צדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. אתה, אם אתה גוזר, זה בטוח יתקיים. אמרם, תראו מה זה גדול דור, תראו באיזה בית גדל משה רבנו. אם זה מישהו מה אומר לבת שלו, לכי תשחקי קצת עם הבובות בחדר, תעשי לי טוב, אל תבלבלי לי את המוח. אמרם שומע, והוא שומע שיש דברי היגיון בדברים שלה, מיד החזיר את אשתו. ראו גדול הדור מחזיר את אשתו, כל הגברים יחזירו את הנשים שלהם. יוכבד, היא הייתה באותה תקופה בת 130 שנה. יוכבד הייתה בת 130 שנה, כשהוא החזיר אותה, היא התעברה, היא ילדה את משה רבנו בחודש השישי להיריון שלה, בזין באדר כמו שכולנו יודעים, ואיך שנולד משה רבנו, כל הבית כולו התמלא אורה, אבל יחד עם זאת, הם היו בדאגה, מה נעשה איתו עכשיו? שהמצרים לא יתפסו, הם עשו רישום, הם ידעו, צריך להיוולד עוד 3 חודשים, בגלל שהוא נולד בחודש השישי, לא ידעו המצרים, אז הם החביאו אותו, 3 חודשים בתוך הבית, אף אחד לא יודע, אחרי 3 חודשים, ולא יחל עוד הצפינו, אמרו מה נעשה עכשיו? אחרי שנגמר ה3 חודשים, זה היה בדיוק ו' בסיוון, יום קבלת התורה, אז היום, בדיוק כשהם החליטו מה לעשות, הם אמרו, עכשיו אנחנו ניקח אותו ונשים אותו ביאור, ניקח אותו, נכניס אותו בתוך, ככה נתן להם הקדוש ברוך הוא לחשוב, לשים אותו בתוך כתיבת גומר ולשים אותו בתוך היאור, ולמה דווקא באותו ביאור, באותו יום שנולד משה רבנו, הודיעו החוזים בכוכבים לפרעה, תדע לך היום נולד משה עם של עם ישראל, עכשיו אנחנו לא יודעים אם הוא מצרי או יהודי, יכול להיות שהוא גם מצרי, אבל אנחנו כן רואים עדיין שהוא עתיד ללקוט במים. כששמע את זה פרעה, מיד ציווה בלי רחמים. אמר כי ביום הזה זורקים את כל התינוקות למים, גם של המצרים וגם של היהודים. לא מעניין, זורקים את כולם למים. אנחנו לא יודעים מאיפה מגיע מושיע. למחרת, אמרו, הוא שואל אותם, נו, הוא מת? אומרים לו, לא, הוא עדיין חי. אמר להם, תזרקו גם היום. וככה ממשיך הדבר הזה עוד יום ועוד יום ועוד יום, וזה נמשך 3 חודשים. כי יחבו אותו 3 חודשים, אז 3 חודשים הורג תינוקות, גם מהעם שלו, וגם מהעם היהודי, ביום ו' בסיוון, שנגמר 3 חודשים, הבינו אמרם ויוכבד, זהו, הם לא יכולים להחביא אותם יותר, אמרנו גם המצרים מפטרלים, והכל אי אפשר להחביא אותו, בלית ברירה, אומרים, מה נעשה? נעשה השתדלות, אבל עם סיכויים שהם עבודים מראש, הם יוצרים לו תיבת גומה קטנה, ומכניסים אותו לתוכה, את התיבה הם שמים ביאור, ומה, המצרים לא יגלו את התיבה הזאת ביאור? והילד הזה איך עכשיו יחיה בלי שתייה, בלי מים, בלי אוכל, איך הוא יחיה? אבל אומרים, אנחנו עושים מה שאפשר, וריבונו של עולם, אתה תעשה מה שאפשר. ובאמת, כמובן שהם עשו את זה בחששות כבדים. מה נסתרות דרכי השם? דווקא על ידי הפעולה האבסורדית הזאת ניצל משה רבנו. למה? כי כשהשליחו אותו ליאור, כששמו את התיבת גומל ליאור, אז באו היועצים של פרעה, אמרו לו, זהו, זרקו את המושיע של עם ישראל ליאור. אנחנו רואים בכוכבים, מה שאמרנו לך, הנה, היום קרה. מושיעם של ישראל לקה במים, הם שמו אותו על היאור, הם חשבו שהם זרקו אותו, אמרו לו זה נגמר, פרעה מיד במיידית ביטל את הגזרה של השלח את הבנים ליאור, אמר גמרנו המטרה הושגה, לא צריך להרוג אף אחד, לא מהיהודים וגם לא מהמצרים. באותו בוקר, מי יוצאת ליאור? בתיה הבת שלו יוצאת ליאור, בשביל מה היא ירדה דווקא ליאור, לטבול ביאור? אז יש כמה פירושים, יש מאן דאמר שהיא רצתה לטבול מהעבודה זרה מגילולי בית אביה, היא עברה תהליך של גיור,
והתהליך האחרון בגיור זה טבילה במקווה. אז היא באותו יום סיימה את התהליך שלה, והיא ירדה ליאור כדי לטבול, זה פירוש אחד. יש פירוש אחר, שהייתה מצורעת, וירדה ליאור כדי להשתרשך קצת במים הקרים, כדי להקל מהכאבים שלה. זה הפירוש הנוסף. והנה באותו רגע שהיא נכנסת ליאור, היא רואה את הטבע של משה רבנו לפניה. היא הושיטה את היד שלה כדי לתפוס אותה, ובגלל שהשפחות שלה ראו שהיא מנסה לתפוס איזה טבע, אז אומרים לה, איך את עושה ככה? מנהגו של עולם, אם מלך גוזר גזרה, גם אם כל העולם לא מקיימים אותה, לפחות בני הבית שלו מקיימים אותה, אוי ואבוי, אם מלך לא שולט בבית שלו, אבא שלך גזר, איך את עושה את הדבר הזה? היא לא שמעה שהוא ביטל. ובא גבריאל, ירד גבריאל המלאך מהשמיים, אמר אלה מדברות שטויות יותר מדי, תפס אותם, חבט אותם, את כולם בקרקע והרג אותם. הרג את כל השפחות שירדו איתה למטה. והיא הושיטה את ידה, והיד שלה התארכה לאורך של 12 אמה. יש אומרים שזה 6 מטר. יש אומרים 16 אמה, ולדעה אחרת 60 אמה. כמעט 30 מטר התארכה היד שלה. ככה כמו התארכה היד שלה, ופלא פלאים. איך שהיד שלה נגעה בטבע, עברה להצרעת, התרפה מהצרעת, זהו, רק נגע בטבע, עוד לא הושיטה, עוד לא עשתה כלום, רק נגע בטבע, התרפה הצרעת. טוב, מרים, אחות משה, כל הזמן עומדת מהצד, היא רוצה לראות מה קורה עם אח שלה, והיא ממשיכה לעקוב, היא רואה שהיא נותנת את הילד הזה לאישה אחת ואישה שנייה, וזה לא רוצה לנוק מאף אחד. הילד הזה שהולך לדבר עם הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא, הוא לא ייגע בדת של אישה מצרית, של אישה נוכריה, הוא לא רוצה לאכול, לא רוצה לנוק לאף אחד, לא מוכן. ואז היא ניגשת אל בתיה, והיא אומרת לה, תשמעי, אולי אני אביא לך אישה מנקת מן העבריות, ואז היא תניק לך את הילד, הנה זה לא הולך לפה עם כל המצריות האלה, אני אביא לך אישה עברית. בתיה הסכימה, ומרים הביאה את יוכבת, כדי שתניק את הבן שלה, ובתיה כמובן לא יודעת שיש קשר בין השניים, כלום, שום דבר, היא לא יודעת כלום, ככה במשך שנתיים ימים, יוכבת מניקה את משה רבנו, וראה זה פלא, היא כמובן, היא באה להרמון, היא מניקה אותו, היא לא יודעת שזה אמא שלו, פלא פלאים. הגזרה של פרעה כמעט 3.5 שנים, והוא אומר להשליך כל ילד, כל בן ליאור, והוא אומר להשליך גם מהמצרים ליאור, זורקים אפילו את התינוקות המצרים ליאור, אלפים של תינוקות הוא זרק ליאור, רק בשביל תינוק אחד, בשביל תינוק אחד משה רבנו, והנה באותו יום שבו מודיעים העוזרים שלו והחכמים שלו, שלקה משה עם של עם ישראל במים, חוזרת בתיה הבת שלו הכי מאושרת שבעולם, היא חוזרת עם מה? היא חוזרת עם תינוק, תינוק שממש בין כמה חודשים, והתינוק הזה הוא גם מהול, ואומרת לו, אבא, אני רוצה לאמץ אותו. הילד הזה לא רוצה לינוק מהמצריות, אני רוצה לאמץ אותו. נתנה לו את השם משה, שם שהוא לא רגיל. דרך אגב, משה יש לו כמה וכמה שמות. איזה שם קבעו לו מה שנתנה לו בתיה בת פרעה? לא שם אחר, לא מה שקבע לו אמא שלו. מה שקבע לו בתיה בת פרעה, זה חלק מהכרת הטוב. ולמה היא קרא לו משה? כדי להזכיר את העובדה ואת הנס הפלאי, שהוא משוי מן המים. תראו מה זה, אין עצה ואין תבונה נגד השם. ואז אותו ילד, המסקנה המתבקשת, שכנראה, המסקנה המתבקשת היא שייתכן מאוד שזה המושיע של עם ישראל, אבל הנסיכה הזאת, הבתיה בת פרעה, היא מבקשת להחיות את הילד. והוא מסכים לאמץ אותו בבית, מכניס אותו לארמון, הוא בעצמו מחבק אותו, מנשק אותו, משחק איתו וצוחק איתו, אויב מצרים, מבוקש מספר אחד, מכניסים אותו לאן? מכניסים אותו לארמון. עוצו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, כי עמנואל, ככה אומרים רבותינו, יותר מזה, יוכבת, האמא של משה רבנו, היא מקבלת את הבן שלה, למשך שנתיים תמימות, והיא מניקה אותו, ולא רק שהיא מניקה אותו, והיא מחזיקה את הילד שלה, היא גם מקבלת על זה מזכורת, היא מקבלת על זה מזכורת גבוהה, למה, מה, זה נסיך, זה הבן של המלך, ככה יכלו עמרם ויוכבת לחנך אותו בדרך השם, וגם כשגדל משה היה לו תירוץ טוב, לבוא מפעם לפעם לביקורים אצל אבא שלו, ללמוד, ולקבל ממנו תורה וידיעת השם. זה החלק הראשון בלידה של משה רבנו, מחר נלמד את החלק השני.